ממש מכניע את צחי גיגי, אבל לא את מסגרת השער. מואקמה עכשיו משאיר לצ'אמה מדו, והפעם צ'אמה מדו מוצא את הרשת. 2-1 הפועל רעננה, 5 דקות אחרי השער של מכבי פתח תקווה. שוב, טוני מואקמה מפרק את ההגנה בלבן. עכשיו הוא משאיר את הכדור לצ'אמה מדו, וצ'אמה מדו, שלפני 20 שניות, תפסס עם הראש, עם הרגל, שם את הכדור בפנים.